אנחנו עוזרים לו כבר ברמה המיידית לזהות מה סוג הרגשות, המחשבות, ההתנהגויות והסיטואציות שבעצם הוא יכול לזהות בעצמו שיש צורך בשימוש בתוכנית הביטחון. מה שנעשה עכשיו, תשימי את המשקפיים ותראי מולך את דניאל, שהוא סטודנט בן 27 במצוקה רגשית. את יכולה לבנות איתו תוכנית חוסן מלאה ברגע שאת רואה את דניאל במשקפיים מולך ולנהל איתו שיחה טבעית כמו שהיית מדברת עם כל בן אדם רגיל. היי, נעים להכיר. נעים להכיר. אני טל, ומה שנעשה היום ביחד זה נבנה ביחד את תוכנית החוסן שלך. אני קודם אשאל מה שלומך. אני... בסדר, את יודעת. למה אתה מתכוון? זו תקופה כזאת שלכלום אין משמעות. הכל מרגיש קצת חסר טעם. אז אני מקווה שמה שנעשה היום ביחד אולי קצת יצא לך להתמודד בתקופות כאלה. ובכלל ברגעים שאתה מרגיש במצוקה רגשית. אז בעצם בשלב הראשון של התוכנית אנחנו מזהים מתי אנחנו משתמשים בתוכנית, מתי אנחנו צריכים להפעיל אותה. אז אני אשאל אותך, מתי זה קורה לך שאתה מרגיש תקופות כאלה? כשאני ממש לחוץ, כשהעומס בלימודים עולה. ואיך זה נראה, התקופות האלה, המחשבות שעולות, הרגשות שעולים, איך זה נראה בפועל? שאני מרגיש מעין דאון כזה, שכבר לא בא לי ללכת לשום מקום, ואני כל הזמן מעדיף להישאר בבית. אני מתארת לעצמי שזה לא פשוט. ובדיוק ברגעים האלה, כשאתה מרגיש שלא בא לך לעשות דברים, או שנהיה עמוס בלימודים, זה המצבים שאתה תסמן לעצמך, אוקיי, עכשיו אני יכול להפעיל את תוכנית החוסן שלי. אוקיי. טוב, דניאל, אז סיימנו את תוכנית החוסן שלך, אתה רוצה לסכם אותה? אם אני מזהה שאני מרגיש לא טוב ובודד, אני אנסה לעשות משהו שעושה לי טוב. אם זה לא עוזר, אני אנסה להיפגש עם חברים, להתעבר קצת, או לפנות לאבא שלי או לעידו. מעולה. ואם זה לא עובד, אז אני אחשוב לפנות לגורם מקצועי. מעולה, דניאל, יופי. אז אני מקווה שתוכל לעזר בתוכנית הזאת. ולהשתמש בה. כי ככל שתשתמש וככל שתתרגל יותר, זה יהפוך להיות חלק בלתי נפרד מההתמודדות שלך במצבים כאלה. תודה. בשמחה. אוקיי. דניאל, אז אנחנו הולכים עכשיו להתחיל לבנות את תוכנית הביטחון שלך. תוכנית הביטחון היא בעצם תוכנית מסודרת שאמורה להכין אותך יותר טוב להתמודד עם דחף אובדני כשהוא מגיע. בעצם הדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות כדי להתכונן זה לייצר לך סביבה שהיא יותר בטוחה ונקייה מכל מיני אמצעים מסוכנים שיכולים בעצם לסכן גם אותך במצב של דחף אובדני. אני לא מבין למה זה טוב. אני לא באמת הולך להתאבד. כן, אז באמת, אולי עכשיו זה נראה רחוק, אבל כמו שאמרנו, הדחף האובדני הוא יכול לבוא פתאום בגלים, באופן לא צפוי. והמטרה של התוכנית הזאת היא גם להרחיק את הגל הבא, וגם לאפשר לך להתמודד איתו בצורה טובה יותר, ולא לפעול מתוך דחף. וזה יכול להיות כל מיני דברים, כמו למשל תרופות שיש לך בבית. יש משהו כזה? יש לי בבית חבילה או שתיים של אקמול. קצת תרופות לצינון. אוקיי, אז באמת אם יש לך חבילה או שתיים, זה נשמע לי כמו כמות די גדולה. אולי אפשר להוציא אותה מהבית? באמת להוציא הכל מהבית? כן, באמת להוציא את השתי חבילות ולהשאיר לך את הכמה כדורים לשימוש האישי שלך. אוקיי. אני יכול לעשות את זה?